באתי להציל אותך, תקשיב. עולים החברים שלך, אני לא פרימי כיזרים. רואים אותך אחרת, לא מיותים האלה. תקי את התמונותל הזה פרובוקטיבי. האבא שלי תראה אותי פרימטיבי. אני חושב שבל השפתחתי אינסטגרם פקטיבי. לא כמו פעם משתנתי בלי קשר אינטנסיבי. להציל אותך ילדה. רק יוצאת אליי, כמו מגוילת. כשאתה הולך את העולם, אני אקבל את מידה. אם אתה בוא אליי, היום. שוב! Yeah. נוגע צלת אליי, מה מבוא אליי, כשאת הולכת אליי.